המוטו שלי בחיים, שניתן לעשות הכל, כל עניין של כמה אתה רוצה, והבחירות שאתה בוחר, כאישה, כמי שמגדלת 6 ילדים, ילדה שגדלה באילת, עברה לעיר הגדולה, היא מנהלת רשת שמונה 8,000 עובדים, 38 בתי מלון, מצליחה בתכנון יעיל ונכון ואפקטיבי של הזמן, גם לנהל את הבית, גם לנהל זוגיות פורה ונהדרת, וגם לנהל את הרשת המובילה בישראל של בתי המלון, והכי חשוב, ליהנות מכל רגע. ההישג הכי גדול שלי בחברה הוא ההשקעה בהון האנושי. אני מאמינה שהתפקיד הכי חשוב של כל מנהל הוא לקדם, לטפח ולפתח את העובדים, כי זו השקעה שמחזירה את עצמה בגדול.